ובכן, אנחנו לקחנו את ארמון הנציב ואחר כך כבשנו עוד מספר עמדות, אחת מהן עמדה שעשתה צרות לרמת רחל במשך שנים, ובזה בעצם תפסנו את כל הרכס הדרומי ששולט על העיר. בלילה כוחות אחרים התחילו לעבוד בצפון העיר, וכפי שאתה שומע עכשיו לפי הרעש ולפי ענני האבק, הם נמצאים ממש מאחורי העיר העתיקה בצד מזרח. אני מבין בסביבות הכניסות המזרחיות לעיר העתיקה. משנכבש ארמון הנציב מידי הירדנים על ידי כוחותינו, הוחלט להציע לאנשי האום שבמקום לעבור לירושלים העברית. סגן אלוף שמחה טיפל בצד זה של המבצע. כל הרחבה מלאה, לפחות 60 עד 70 מכוניות של אנשי אום, נשים וילדים ומשקיפים, שכולם יושבים במכוניותיהם, חלק מתרוצץ, עובדי עצות. ניסינו לסדר אותם בשיירה מאורגנת. יש לציין שכל המכוניות היו חצי הרוסות מבחינת זכוכיות, פנסים. נשים וילדים בחו בתוך המכוניות מתוך פחד, כי הייתה הפגזה קשה אז על ארמון הנציב מצד האויב, לאחר שכבשנו אותו, כדורים ששרקו סביבם, לכן אין להתפלא שהיו די מבוהלים. ראיתי שהאנשים האלו לא יכולים למצוא פתרון לצאת מהמקום, וסותמים לנו את הציר שלנו. ניגשתי לגנרל בול, הצגתי את עצמי, אמרתי לו שאני אהיה האיש שיהיה אחראי על שלמה ועל הוצאת כל אנשיו מארמון הנציב למקום שהוא יוצא בו. הוא הודה לי מאוד וביקש שאני אוציא אותו למשרד החוץ עם כל אנשיו. כל זאת במזרח ירושלים. בחזית המערבית פיקד סגן אלוף פנחס. מה עשית שם? שאלתי אותו. קודם כל לא עשיתי לבד שום דבר, וכל היותר עשינו. בשלב א' התארגנו להגנה, חטפנו קצת הפגזות. במקביל ובהמשך התחיל להתנהל קרב יריות, שהסתיים בזה שבשלב מסוים עברנו להתקפה וכבשנו את מוצבים שסלפו אל מבשרת ירושלים, אל מוצא ולירושלים עצמה. כשאני אומר כבשנו, אני מתקדם קודם כל לשריון שעשה את זה, והרבה פחות לנו במקרה הזה. הקרבות במזרח העיר עדיין נמשכים. ירושלים הופכת שוב לזירת מלחמה, לראשונה מאז 48. אלוף משנה אמיתי, אורך השוואה. כן, זהו הקרב הגדול, והוא איננו דומה ל-48. אנחנו היום בעוצמה הרבה יותר גדולה, ובכלל אחרי ששותקו חילות האוויר של מדינות ערב, העניין נראה בכלל אחרת.